שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לטוויטר שלנו, לקבוצת הוואטסאפ השקטה. נמצאת איתנו היום לאה אהרוני, שלום. שלום. מארגון עם אחד, תודה שאת איתנו. אנחנו עוברים לחסות קצרה וחוזרים עוד רגע. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. לאה אהרוני, ארגון עם אחד, את מספרת על תופעה שנקראת הגירת דרכונים. כן. אז אולי תסבירי מה זה? בשנה האחרונה הגיעו לארץ כ-80,000 עולים מרוסיה ואוקראינה כתוצאה מלחמה, ואמנם חלק גדול מהאנשים נשאר פה, אבל יש חלק לא מבוטל, לפחות כ-30%, שלמעשה לקחו את הדרכון הישראלי והמשיכו הלאה, או חזרה למדינת מקור או למדינה אחרת, נשארו בארץ תקופה מאוד מאוד קצרה, כי למעשה היום הדרכון הרוסי אין מה לעשות אותו, הוא לא מתקבל ברוב מקומות בעולם, ורוב האזרחים הרוסים נמצאים תחת סנקציות, אז מי שיכול להשיג דרכון ישראלי זה פותח לו דלתות בכל מיני מדינות בעולם, ויש לצערנו אלפי עולים שהגיעו, לקחו דרכון ותוך חודש עד חודשיים עזבו את מדינת ישראל בדרכם הלאה. כלומר, התוכנית שלהם מראש הייתה כזו, זה לא שהם ניסו להיקלט ולא הצליחו, סבלו כאן, התגעגעו, לא הסתדרו, זאת הייתה הכוונה שלהם מראש, פשוט להשיג דרכון ישראלי? לא, אז יש באמת אנשים שלא הסתדרו פה, אבל יש מספרים לא מבוטלים של אנשים שלצערנו, כן, באו לקחת דרכון והמשיכו, כי אנחנו רואים שמאלה שעזבו, כ-50% עזבו תוך חודש מקבלת הדרכון, כ-75% תוך 3 חודשים מקבלת הדרכון, וזה בהחלט מראה על כך שזה אנשים שלא באמת תכננו להישאר פה, שזה מאוד מאוד מצער, כי רוב העולים מגיעים ורוצים להישאר פה, אבל אלה שמגיעים לקחת את הדרכון הישראלים עושים שם רע לכל השאר. כשהם מגיעים אותם אלה שמראש, לא יודעים עליהם, אין שום דרך לזהות, נכון? נכון, אני חייבת להגיד שהיום זה כבר לא יתאפשר, כי הפרצה בחוק שאפשרה את התופעה הזו, היה חוק הדרכונים שעבר ב-2017, שבאמת אפשר לבן אדם להגיע, לקבל דרכון ישראלי ולעזוב תוך כמה ימים, לשבחה של הממשלה הנוכחית סגרה את הפרצה הזו, והיום כדי לקבל דרכון אתה חייב לגור בישראל 75% משנה, ולפני זה אפשר לקבל רק תעודת מעבר שהיא הרבה פחות קורצת נגד ככה לאנשים שמגיעים. וזה כבר נכנס לתוקף? כן, זה נכנס בתוקף לפני כמה שבועות. ואת יכולה לומר לנו עכשיו על ההבדל במספרים? איך זה נראה עכשיו? לא, אי אפשר לדעת, כי התנודות בעלייה תלויות בכמה וכמה גורמים, אחד מהם במצב ברוסיה, כמות האנשים שהגיעו, קודם כל אנחנו צריכים להבין שמרוסיה הגיעו פי 3 עולים מאשר באוקראינה, כי הקהילה שם גדולה פי 3, ועיקר העלייה באמת הייתה אחרי הכרזת הגיוס ברוסיה באוקטובר, אבל עכשיו לפני שבועיים היה שם ניסיון של הפיכה, ואז גם העלה את עלות הכרטיסים ואת הרצון של אנשים לעלות, אבל כמובן היום אנשים לא יכולו לבוא לקחת את הדרכון ולעזוב תוך כמה שבועות, כמו שהיה אפשר עד לפני כמה שבועות. המציאות שאת מתארת קשורה בוודאי לכל עניין המלחמה, אני מניחה. איך עד תחילת המלחמה, איך נראו הדברים? אז גם לפני המלחמה היו בכל שנה כמה אלפים, 2,000-3,000 איש שהגיעו, לקחו דרכון ועזבו, זה ממש פתח תעשייה, מ-2017 נפתחה תעשיית הדרכונים, שעיקר העוסקים היו מספר משרדי עורכי דין רוסים, עד כדי כך שבכל מיני אירועים ברוסיה ממש היו הזמנות בצורת דרכון ישראלי, ושהזמין אנשים לבוא, לקבל שירות, קבלת הדרכון, ולבוא לקבל דרכון ולעזוב תוך כמה ימים. זו הייתה תופעה מאוד מצערת, אבל כל שנה כ-2,000-3,000 איש עשו בה שימוש. היום, כמו שאמרתי, הפרצה הזו נסגרה, וטוב שכך. מה היה המניע אז? הרי אז לא היה צורך לברוח, להימלט, לא היה צורך שזה יהיה בחיפזון.
אז מה היה הרציונל בהתנהגות הזו לפני המלחמה? תעודת ביטוח. פשוט תעודת ביטוח. תעודת ביטוח לכל מקרה שלא יבוא, שזה תמיד ככה בראש היהודי בחו"ל. אז זאת הייתה תעודת ביטוח. כמובן הדרכון הישראלי גם לפני המלחמה היה הרבה יותר אפקטיבי מדרכון רוסי, הוא פתח אפשרות להיכנס לכל מיני מדינות בלי ויזה. היום זה הרבה יותר חשוב, כי היום עם דרכון רוסי אי אפשר אפילו לעשות טיסת קונקשן דרך פולין לדוגמה. אתה מגיע לפולין לעשות קונקשן הלאה, הפולנים לא יתנו לך לרדת או לעלות על המטוס. אז היום הדרכון הרוסי הוא ממש גורם לך נזק, ודרכון ישראלי נותן לך המון הטבות, הרבה יותר מסל קליטה. בזמן הקצר הזה, אפילו כמה ימים, הם כבר זוכים להטבות משמעותיות? הם עולים לנו כסף? כן, בהחלט הם עולים כסף, כי הם מקבלים איזשהו חלק מסל קליטה על ההתחלה. ואני חושבת שזה פוגע בכלל בכל המדיניות ההגירה של מדינת ישראל, כי מדינת ישראל צריכה להיערך, היא נראית לפי מספר האנשים שמגיעים, וזה יוצא איזשהו מצג שווא של עלייה שהוא לא נכון. וכמובן, כמו שאמרתי, זה נותן שם רע לכל שאר אותם העולים שמגיעים לארץ, רוצים להישאר פה, מנסים להישאר פה, עושים מאמצים, לא ככה צריכים להיות פני הדברים. יש אלו שהן סנקציות שאפשר להפעיל על כאלה שאנחנו מבינים שעשו את זה רק כדי לקבל דרכון? יש דרך לעקוב אחריהם, להטיל קנס, לקחת מהם חזרה את ההטבות שהם קיבלו? לא, אני חושבת שאין, ואני חושבת גם שאין צורך, סך הכל הם עשו את זה במסגרת שמה שהתאפשר להם על ידי החוק. את מגלה הבנה כלפי התופעה הזו? תשמעי, במצב של מלחמה אנשים עושים דברים נואשים, ואנחנו צריכים להבין שבצד השני של המתרס יש מצב לא נורמלי של מלחמה, שבאדם יכול ב-SMS לקבל זימון לצבא, ותוך שבועיים למצוא את עצמו באוקראינה, שתוחלת החיים של חייל רוסי באוקראינה זה חודש. אבל זה נכון למצב הזה, אני מדברת באופן כללי, התופעה זה משהו שאת יכולה לגלות כלפי הסלחנות, אילולי המלחמה? אני חושבת שהמספרים כיום הם בעיקר בגלל המלחמה, ואני מבינה שבמצב נואש אנשים עושים כל מיני דברים נואשים, אנחנו עוזרים להמון עולים כל השנה וחצי האלה, ואנחנו באמת רואים שאנשים עושים כל מיני צעדים נואשים כדי לצאת מהמצוקה שהם נמצאים בה. אני גם לא חושבת, הם עשו את מה שאפשר לעשות במסגרת מה שהחוק אפשר לה, הייתה פרצה בחוק, אנשים השתברו שהוא פרצה בחוק, וטוב שהפרצה הזו נסגרה. אני לא חושבת שיש פה מקום להתחיל לעקוף אחרי אנשים ולהטיל להם קנסות, זה לא המקום. אבל אני חושבת שמדינת ישראל באמת צריכה לעשות חשיבה מחודשת על כל נושא של מדיניות ההגירה שלה. לו את אחראית על מינהל ההגירה, ויכולה לקבל כל החלטה. מה היית מחליטה, ההחלטה הבוערת ביותר? אני חושבת שזה לא נמצא ברמה של מינהל ההגירה, אלא זה נמצא ברמת הממשלה. היום החוק, חוק השבות או חוק הצהרתי, הוא מאפשר עלייה לישראל לאנשים שלא קשורים לזהות היהודית שלהם מעבדיו, דווקא קשורים למדינת ישראל. היום כ10 מיליון צאצאים של יהודים, שהם לא יהודים עצמם, יכולים לעלות לישראל מכוח חוק השבות, והחוק הזה הוא גם מיושן, הוא גם לא מוגדר, אין בו חקיקת משנה, והוא חייב לעבור תיקון. ומדינת ישראל צריכה לעשות חשיבה חדשה על כל מדיניות ההגירה שלה, שהיום המדיניות היא לא מוגדרת, והסיפור של הדרכונים הוא רק פרצה אחת ודוגמה אחת של זה. כשאת מדברת על חוק השבות שמאפשר לכל כך הרבה אנשים, בראייה הבעייתית את מדברת על סעיף הנכד בסיפור הזה? נכון, וצריך לעשות פה הבדל, יש נכדים של יהודים שהם לא יהודים עצמם, אבל יש להם זהות יהודית, יש להם קשר וזיקה למדינת ישראל, וצריכים להיות תבחינים שיאפשרו להם לעלות לארץ במקרה ושירצו. אבל מצד שני לא יכול להיות שמדינת ישראל תהיה איזה דלת מסתובבת לכל מקרה שלא יבוא, ותעודת ביטוח לאנשים שבאמת אין להם שום עניין להישאר פה או להיות פה, כמו שקרה במקרה הזה. ואיך עושים את ההבחנה בין הנכדים עם הזיקה היהודית לבין אלה שאין להם שום קשר? אז באמת, בארצות הברית אם אתה מגיע ורוצה לצורך העניין לקבל אזרחות אמריקאית, אתה צריך להראות נכונות להתאמה בחברה האמריקאית ולעבור איזשהו זמן.
צריך לגור שם 5 שנים, אתה צריך לעבור מבחן באנגלית, מבחן בדמוקרטיה אמריקאית, ולראות שאתה למעשה הבנת את האירוע ואתה נקלט במדינה. זה יכול להיות לצורך העניין, אחד התבחינים לאנשים שמגיעים עם זהות יהודית רחוקה, שהם יגורו פה כמה שנים, יעברו איזשהו מבחן בעברית, איזשהו מבחן במסורת הישראלית, זה דבר אחד. דבר שני, היום כשמגיע לצורך העניין, אם יש ישראלי שרוצה להתחתן עם נתינה זרה, שהיא לא יהודייה, אז היא לא מקבלת אזרחות למחרת, היא צריכה לעבור מה שנקרא תהליך מדורג, זה תהליך של כמה וכמה שנים, שבהם הם מראים שהזוגיות שהם אמיתית ויציבה, והיא באמת גרה בישראל. היום מגיע נכד של יהודים, שהוא בעצמו לא יהודי, עם אשתו וילדיהם, וילדיהם, ואולי גם ילדיה מהנישואים הראשונים, מקבלים אזרחות למחרת. שזה כמובן, יש פה לקונה, יש פה איזושהי פרצה בחוק, ועיוות שהוא לא נכון. את הדברים האלה אנחנו צריכים להסדיר חזרה, לא יכול להיות שחוק שהתקבל תחת תנאים מסוימים ב-1970, ינהל היום את מדינת ההגירה של מדינת ישראל ב-2023, כשהתנאים השתנו והעולם השתנה מאוד. אז אולי צריך לבטל את הסעיף הזה בכלל. אני לא יודעת עד כמה הציבור הישראלי בשל לבטל את הסעיף הזה, אבל בהחלט אני חושבת שאפשר להכניס חקיקת משנה שלא קיימת בתוך החוק הזה, כדי להביא אותו למקום יותר הגיוני, שיצור מדיניות הגירה הגיונית שתתאים להיום. יש פעולות אל מול הממשלה בעניין הזה? כן, בהחלט. אנחנו נפגשים, אנחנו רואים עוד כל מיני עיוותים בצורה שהחוק הזה מיושם, וגם בצורה של רשות ההגירה העובדת, ואנחנו נפגשנו גם עם נציגים של משרד הפנים, ונקיים עוד סדרת פגישות. השבוע היינו בוועדת העלייה, ודיברנו על סיפור של עשרות גרים כשרים שהתגיירו במדינות רוסיה ואוקראינה, הגיעו לארץ, חלק אינטגרלי מהקהילות היהודיות, ויש סחבת עצומה של שנה פלוס בקבלת האזרחות שלהם, העלינו את הסיפור הזה, ונמשיך לפעול כדי לאפשר מצד אחד לעזור לאנשים שהם יהודים והגיעו מקהילות יהודיות לקבל אזרחות בישראל, ומצד שני גם להתריע בפני שימוש לרעה בחוק השבות לאנשים שלא צריכים להיות פה. לאה רוני, ארגון עם אחד, תודה רבה על השיחה הזו, תודה שהיית איתנו. תודה רבה. עד כאן, ערוץ טוב, להתראות במשדרים הבאים בעזרת השם. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.